אני כבר התרגלתי לאכזבה עצומה שכרוכה ביציאת ספר. אין שום, שום קשר בין ההשקעה למה שקורה אחר כך. גם ברב מחר. אני בטוח שגם, יש גם אנשים שהספר שלהם הפך לרב מחר, ובדרך כלל זה ספרים שאני לא רוצה להימנות על קהלם, גם שם, תראי, אני יכול לכתוב 500 מילה ברבע שעה על אמא שלי, ולקבל הרבה יותר תגובות, בגלל שזה עניין נורא רגשי וקפסולה נורא מרוכזת של רגש ועצב, לקבל הרבה יותר תגובות מאשר עבודה של 4 שנים. אז עכשיו, הבן אדם לא יכול להתחמק מהתסכול, אין שום מוצא או מפלט מהנפילה. אבל זה לוסיאן פרויד כבר אמר, כשאתה עובד על יצירת אומנות, אתה מרגיש שאתה הולך ומתקרב לאושר, וברגע שסיימת, זה חפץ. זה חפץ, וזה קיים. עכשיו, לאורך השנים, פתאום אנשים מתקשרים, אני יודע, רות דיין מתקשרת ואומרת לי כמה אהבה את הספר, ואתה יודע שאני עוד מעט בת 100, ואני הכרתי את האנשים האלה, זאת אומרת, חוץ מסמי, הכירה שם את סוקולוב, הכירה את רופין, אז זה נפלא המפגש הזה. פתאום מישהי אמרה לי, אני חושבת שאני יודעת מה קרה לילדה שולמית, ומישהי אחרת אומרת, הסבתא רבא שלי מופיע על השער של הספר שלך. אז הסיפוק בא אחר כך, ברגעים כאלה, או רגע כמו עכשיו, שאנחנו יושבים ומדברים, ופתאום סמי הוא נמצא איתנו, הוא במרכז ההוויה. אבל זה נכון, הקרב על הספייס הוא מדהים. אבל אתה יודע, אני מוצאת, כאילו כשאני מסתכלת על הספרים שלך שקראתי, והכתיבה שלך בכלל, זה נראה שיש איזשהו מקום, ואולי אתה לא מרגיש, ואולי כן, ואתה מתכוון לזה, של איזשהו רצון להנצחה, שכל מיני דברים שהם כבר לא בסדר היום הציבורי, ושהם, בעיניי לפחות, יש להם חשיבות מאוד גדולה. זה נכון? זאת אומרת, אתה אני מרגיש... אני חושב שאני מאוד מאמין לה, מסכים מהתפיסה שהשוליים מספרים את הסיפור של המרכז, הרבה יותר טוב מהמרכז עצמו. ואני תמיד הולך לשוליים, אז גם פה, תראי, בגלל שגדלתי, נולדתי וגדלתי עם הורים, שביום אחד כל עולמם נעלם, נמחק, נשאר בלי מצבה, בלי כלום. כל העבר שלהם עד רגע לפני שהם עלו ארצה עבד ונשאר בלי מצבה ותמונה. יכול להיות שאני איזה מין גם שליח כזה של הדור ההוא, של עצמי ושל הוריי. זה אין לי ספק שזה גם קיים. זה הנרטיב הפנימי וזה הדחף. מעבר לזה יש את הבלשות, את התחקירנות, את הרצון לגאול את המתים מהשכחה. אני תמיד הרגשתי שאני בעצם, כל מה שאני רוצה להיות זה הקול של האילמים. זה יכול להיות הפלסטינים שמוסתרים מאחורי הקיר, זה העניים, זה הניצולי שואה, זה הזקנים, זה כל אלה שאין להם קול בתוך המדינה הרעשנית הזאת, שכולם צורכים כמו מטורפים. אז אנשים האלה הולכים ונדחים לשוליים, וביניהם גם אנשים כמו סמי אוכברג, שהם בעצם היו ממקימי המקום הזה, לטוב ולרע.